גיבור המקומי של קריית טבעון, נחום לוי, משחזר רכבת העמק. בואו ונכיר את הקבוצה שהפיקה את הסרט על הגיבור המקומי שלה. וצ'יב צ'יב ג'ף והקטר נשב, וטיק טיק טק הגלגל דפק, אין מספיק תאורה, חבר'ה, תנו יותר אור. 70,414 זהו. אני כיום בדיוק בן 96 חודשים. באפריל אני אהיה 91. קיבלתי מתנה, מצלמה גרמושקה כזאת. זה היה ב-1927. מאז אני מצלם. אתם לא בפריים, חבר'ה, תיכנסו לפריים. כשאני נולדתי לא הייתה טלוויזיה, גם כשהתחתנתי לא הייתה טלוויזיה, אבל לאט לאט הטלוויזיה באה ונולדה. במהלך הצילומים של הסרט על הגיבור המקומי אני הייתי המראיינת. גם היום אני עדיין חובבנית, אבל לפחות אני מכירה מושגים, והמצלמה היא הכלי שלי להראות את מה שהעין שלי רוצה להתמקד בו. אין לי חלום להיות במאי בערוץ 2. אני טוב לי עם מה שאני עושה פה. מבחינתי הוליווד זה פה בקריית טבעון. קחו למשל לדוגמה את נחום לוי, הגיבור המקומי שלנו. זה סיפור אמיתי. זה סיפור שאם אנחנו לא היינו מוצאים אותו, אף אחד לא היה מגיע אליו. זה סיפור קלאסי להוליווד. הוליווד זה פה. טוב מאוד. גבירותיי ורבותיי, ככה זה כשמזדקנים, קשה לסחוב, זה לא מה שהיה פעם. וכעת הסרט של חברי מתנ"ס קריית טבעון, חולם על הפסים. עם אמא נסעתי הרבה ברכבת. באחד הפעמים שאנחנו המתנו כאן בתחנת הרכבת לרכבת שתגיע, והרכבת שלנו לא הייתה רכבת כמו היום. אני זוכר, זו הייתה רכבת גדולה, ענקית, שחורה. כשהיא הגיעה זה היה חוויה אדירה. הגיעה הרכבת, אני אוחז בידה של אמא בחוזקה, אבל ברגע שעצרה הרכבת, הקטר עצר, פלט עם העצירה שלו מסך עדים לבן ענק, ובאותו הרגע בדיוק מתנתקת היד שלי מאמא. זה אני לא יכול לשכוח. הנה, כל האגח הזה, כל זה רכבת העמק. כל זה רכבת העמק. פרשתי לגמלאות ממשטרת ישראל בדרגת סגן ניצב לאחר 30 שנות שירות, וחזרתי למקום הולדתי אל רוי. אמרו לי, שמע, יש לך פיסת קרקע, למה שלא תטפל בה? כדי להגיע לפיסת הקרקע הזו, היינו צריכים לחצות את המסילה קרוב לתחנת הרכבת. המסילה הייתה מכוסה בגרוטאות ובזבל ובלכלוך משנים. באחד הימים עבד פה איזשהו בגר גדול. כשהוא עבד בחוסר זהירות, הוא הרם את חומר החפירה על התחנה. הוא אומר לי, שמע, יש לנו רשות להרוס את התחנה אם היא מפריעה. אבל איך אתה יכול לעשות דבר כזה? שמע, זה כאילו שהוא אמר שאני עומד לתקוע לך סכין בלב. מה אתה הולך? זה פיסת היסטוריה. לרגע עברו נגד עיניי כל זיכרונות הילדות. מה הולך? אני משמע, הייתה פה תחנת רכבת, פה נסעה רכבת. באותו רגע קיבלתי החלטה שאני מגייס את החברים שלי ומתחילים לשקם את התחנה הזאת. אני אומר שנחום הוא לא רק מדבר, אלא הוא גם עושה. למה אני יודע? אני זוכר שהוא התחיל פה, לא היה ג'ונגל פה. ועכשיו אני צריך באופן דחוף קרון שלישי נוסף, אותו אני רוצה לעשות מרכז למספרי סיפורים. רכבת ישראל תורמת לנו עוד קרון, אבל הם תרמו קרון, אבל איך מביאים אותו? אני כבר חודשים מחפש חברת תובלה. שלום, אסי, זה נחום מרכבת העמק, אני מחכה לתשובה, אמרת לי שתוך 24 שעות. מה? איזה הפתעה, איזה הפתעה, תודה, המון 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 תודה. החברה תעשה את זה בהתנדבות, בתרומה.
אני לוקח את הקרון הזה. יש בו יותר חלודה, ואתם יודעים, כמה שיש יותר חלודה, יש יותר מורשת. יש בו יותר חלודה, יש בו יותר עבודה, יש בו יותר סמלים של הזמן, של התקופה, 1937 ייצרו אותו. חבר'ה, זה בכל זאת, זה משהו, זה לא כל יום חווים חוויה כזאת. הנה, מתגשם חלום, מביאים קרון שעליו חלמתי. אני למדתי מברל כצנלסון ב-1935, הוא כתב מאמר שהעם מתחדש לא זורק לפח האשפה את מורשת הדורות ובונה חדשה. הוא נשען עליה, ולפעמים הוא גם נזקק לחטט בתוך האשפה הזאת של מורשת הדורות הישנה, ומתוך החלודה להוציא דברים, למרק אותם. מה שגורם לי להשתכנע שאני עושה עבודה חשובה ואני נהנה מזה, זה כשאני רואה אנשים באים לבקר. אנשים נהנים ממה שאני עושה. קטר כזה ישן שחור ומלוכלך, איכר בקרונות עם הנוסעים הוא עוד משך, עבר כמו סוס, כל בורק הוא אימץ ולבבו כמעט, הוא כבר חשב להתפוצץ, הצ'יב צ'יב צ'אף והקטר נשב, וטיק טיק טק הגלגל דפק, ואז הפסים זה לזה אמרו, 70,414 זהו. כן, גבירותיי ורבותיי, ככה זה כשמזדקנים, קשה לסחוב, זה לא מה שהיה פעם, בקיצור דור הולך